כיצד ביאור חמץ עורפו, עורף חברו, וזורע לרוח, או זוכו לים, ואם היה חמץ חשב ואין היום מחכו, במראה הרגל מחוברו ואחר כך ועוד לנו. ביאור חמץ צריך לפתוח אותו, לא את החמץ, שמצאנו עם את המנהל, תשים פיתות, אז צריך לפתוח את זה, דומים אחרת. אסור לאכול חמץ. השנה הזה יוצא פסח ביום שני, אז אסור חמץ, שורפים את החמץ בבוקר של יום שני בערך עד השעה 10, ומאז אסור לאכול חמץ. צריך לשרוף את החמץ. אני אמר אותו. מה? הורידו? מה? הורידו?